אז היום הגעתי לראיין את אימא של דור אלמוג, הניצול היחיד מאסון המבנים בינואר 2024. זה הולך להיות ראיון מרגש עם כל כך הרבה מוסר השכל לכל אימא בישראל. Ladies and gentlemen, קבלו את מורן אלמוג. אז מורן אלמוג היא גם סגן אלוף במערכת הביטחון, אשת צבא, וכיום יש לה טייטל חדש, אימא של דור. אימא של דור אלמוג. בואי תספרי לי קצת על החיים שלך. האמת היא שזה נורא כאילו משעמם, כל החיים שלי אני בצבא. אני לא איזה הרפתקנית, אני לא... אבל למרות שאומרים שאנשי צבא, בגלל שכל שנתיים כזה אנחנו מחליפים תפקיד, כל שנתיים אנחנו מתעוררים באיזה נוף אחר, אולי אני כן הרפתקנית ואני לא יודעת. אתה מאוד הרפתקנית. אני כמעט 30 שנה במערכת הביטחון, נולדתי בעצם לתוך הדבר הזה, שלא חשבתי שאני כל החיים שלי אהיה שם. התגייסתי להנדסה קרבית, כאילו הכי קרבי שיש, רציתי להיות מדריכת חי"ר, להיות הכי קרובה ללוחמים, תמיד היה לי פטיש ללוחמים, וכן, משם התגלגלו החיים שלי בצבא. יש לי אפילו, אני בין הראשונות בצה"ל, אם לא הראשונה, שיש לה ראשון לדיניים, יודעת מה זה דיניים? לא. זה הבולדוזר הענק הזה, כמו שרואים בעזה, שהם נכנסים ראשונים כדי להרוס... ג'אדאית אמיתית. אז כן, זה חלק מהאהבה שלי, צמא, ציוד מכני הנדסי. משם עשיתי את כל תפקידי הפיקוד, מקית, מ"מ, סמ"פ, כל מיני דברים כאלה, ומשם התגלגלתי ללוגיסטיקה ומשאבי אנוש, בתפקיד אחרון הייתי ראש ענף משאבי אנוש של זרוע היבשה, תפקיד בצבא, במילואים, קלעוג, קצינת לוגיסטיקה, אוגדה 36, אחת האוגדות הכי מטורפות בצה"ל, במלחמה הייתי איתם, אחר כך עברתי לאוגדה בצפון, עושה הרבה דברים, ובלי שום קשר, העבודה שלי האמיתית, חוץ ממילואים צבא וכאלה, היא בגופים מסווגים. איזה כיף שאת אצלי בבית. תודה שהזמנת אותי וקיבלת אותי בימים העמוסים האלה. האמת היא שאת היחידה, עדת תקשורת פונה אלינו המון, בטח לאור השבוע המטורף הזה של 22 לינואר, אנחנו מציינים שנתיים של האסון הגדול ביותר שקרה בעזה מאז 7 לאוקטובר, שבו כל החברים של דור, 21 חבר'ה, נהרגו, ודור שלי ניצל. אז השבוע זה השבוע. זה שבוע כאילו מאוד מאוד מורכב, שהוא גם המון עצב, וגם אני יכולה להרשות לעצמי, מה שעד עכשיו לא הרשיתי לעצמי, אני עם הזמן מנסה ללמד את עצמי גם להיות שמחה, ולהגיד בעיקר שאני שמחה, שדור שלי ניצל. עד עכשיו היה קשה לי מאוד להגיד את זה למול משפחות שכולות, למול אנשים שקרה להם 7 לאוקטובר, לא יכלתי. וזה אפילו כאב לי, וכעסתי על עצמי, למה את לא יכולה לשמוח שהבן שלה חי? למה? הבן שלה חי. אבל לא יכלתי. ועד היום אני כאילו מקובצת שאני רואה את המשפחות השכולות ואת כולם, אבל אני בתוך תוכי כבר לא מפחדת להגיד שאני שמחה וששפר עליי מזלי. אז זה היום הזה. זה באמת מזל משמיים, כי הרי דור ניצל פעמיים ממוות. כן. פעם אחת כשהוא סירב להגיע למסיבת הנובה. הוא לא סירב, הוא פשוט נרדם, היה לו מבחן אחרי, היה עוד בסדיר בגבעתי ולמד משם, שלחו אותו ללמוד קורס של לימודי הייטק, מלוחם להייטקיסט, אז הוא היה לו מבחן, ועמית מגנזי, החבר הכי טוב שלו, מה זה חבר? זה היה הבית שלו, והם היו אחד. אז חבר זה לא, אז עמית הלך לנובה, דור היה צריך ללמוד ונרדם, ועמית נרצח, ודור ניצל, פעם ראשונה. פעם ראשונה. והפעם השנייה זה השבוע. יום אחרי, החמאס שלחו לי לאינסטגרם סרטון של איך הם עושים את הפיצוץ. כן.
אני עוד לא הקלתי אז, הייתי בבית חולים, בסורוקה, בשיא הבלגן, בטיפול נמרץ, לא הקלתי מה אני רואה. את רוצה להגיד לי שחמאס ידעו שאת אימא של דור אלמוג? חמאס יודעים עליי הכל לדעתי. הם... הם עוקבים אחרי יפה מאוד בתקשורת, הם מגיבים לי עם זה. והם לקחו את האינסטגרם שלך? שלחו לך? כן. דרך האינסטגרם כן, סרטון? אני יודעת על עוד הורים שקיבלו את הסרטון הזה. תקשיבי, הם היו מאוד מתוכננים, הם ידעו מה הם עושים, הכל התפוצץ. דור מספר שהוא ככה הרגיש שהוא נופל 2 קומות למטה לתוך איזה מכתש, לתוך איזה בור שנפער. חברים שלו כולם מתו במקום. הוא בטוח שהוא מת. יש לו חוויה של חוץ גופית כזאת, שבה הוא מבין שהוא מת, והוא פוגש את עמית. קראתי על זה. הוא ממש מרגיש שהוא פוגש את עמית. תראי, אני לא מאמינה בדברים כאלה. אני מאוד רגליים על הקרקע, אני מאוד מיסטיות, זה לא אני. אבל ככל שעבר הזמן, אני ממש היום, אי אפשר לשכנע אותי שזה לא קרה. אי אפשר לשכנע אותי שעמית לא היה שם באותו רגע, הוא ממש הרגיש שהוא מושך לו את היד, החוצה. ממש הרגיש את זה. הוא ראה מיד שמושך אותו החוצה? כן, כן, הוא גם, השנייה הזאת שאתה, בטוח שאתה מת, את יודעת, אנשים אומרים, אני עובר בתוך מנהרה, אני רואה את האור, הוא הרגיש את המת והרגיש שמחה, דור שמח. אני יודעת, אני קראתי על זה שהוא הרגיש אור וחום גוף. אני כל כך כאב לי שהוא סיפר לנו, שהוא כל כך שמח. הוא אמר, יואו, עמית, הוא היה קורא לו עמית. עמית, עכשיו אני בדרך אליך, עכשיו אני אהיה איתך, איזה כיף, עכשיו נהיה ביחד. יש לי סרטון נורא קשה בבית חולים, שהוא מספר לי את זה. ואני אומרת לו, דור, לא, עמית לא רוצה שאתה תהיה איתו. עמית דחף אותך החוצה. אז הוא אומר לי, אני יודע, אבל הוא רצה להיות איתו. הוא ממש שמח. איזה בן אדם שפוי שמח למות, תגידי לי. והבן שלי שמח שהוא הולך למות. ואז עמית משך אותו, שפר מזלו, השגחה עליונה. גם אמהות לפצועים קשה, הם גם בפוסט-טראומה. שלא מצלצלים לי בדלת, או שולחים לי וואטסאפ לפני שמגיעים, או דופקים, או לא מצלצלים. הצלצול הזה, אפילו שאני יודעת שדור בסדר, הוא לא בתוך עזה. אבל רומי עדיין בצבא, זה שם. אז זה אחד. והדבר השני, על שדור הסחיל את עצמו החוצה. כן, קראתי על זה. ואני לא הייתי שם. השניות האלה, הדקות האלה, שהוא מבין שהוא מת, שהוא מבין שאולי יחטפו אותו, שאולי יאנסו אותו, שאולי ירצחו אותו, שאולי חמאס בחוץ, אולי. היו רגעים בבית חולים, הייתי נכנסת, היינו כולנו עם מסכות, היה בתא לחץ, בטיפול נמרץ, היינו כולנו מכף רגל עד ראש כמו קורונה, עם כל הדבר הזה, כמו פינגווינים. והוא היה, ברגעים שהוא התעורר, אבל הוא עדיין היה בטוח שהוא בעזה, חטוף, אז הוא היה אומר לי, החמאס פה, לא לדבר, שקט. אז זה משהו שכאילו, אני אומרתי לו, מה הוא עבר? מה הוא עבר? והייתי רוצה להיות שם. דת מרים פרץ, ששקלה את 2 הבנים שלה, שאני באה לעשות הכנה לצה"ל, לי"א וי"בניקים, יש קטע שאני מראה להם שמרים פרץ אומרת, אני הייתי רוצה להיות שם במקום אלירז, לחטוף את כל 6 מטענים. אני הכי מזדהה איתה. הייתי רוצה להיות שם, לחטוף את הנ"טים האלה במקום דור. זה חוסר אונים מטורף, שהבן שלך עובר דבר כזה, ואת לא שם להציל אותו. הרי בשביל מה אנחנו אימהות? זה קטע של אימא. קטע של אימא. את רוצה להגן על הבן שלך. זה מחובתך, זה לא הזכות שלך. אין לך בחירה בעניין. החובה שלך זה להגן על הילדים שלך. את הבאת אותם לעולם, והחובה שלך לשמור עליהם. נכון, את שולחת אותם לקרבי. נכון, את יודעת שבמלחמה נפצעים ונהרגים. נכון, הכל נכון.
אבל משהו בבטן, ברגש האמהי, ברחם שלנו, תמיד ירצה לשמור עליהם כמו גוזלים. הרבה לילות ששאלתי את עצמי, איפה היית? איך לא היית שם כשהוא נפצע? יש לי את החוויה הזאת, את התקיעות הזאת, שהוא מתחיל לזחול החוצה, כשהוא כולו שרוף, מבין שאין לו ידיים, אין לו רגליים, מבין שהוא מת בכלל, שהוא בכלל, אני לא יודעת באיזה כוחות הוא הרים שם סלעים, הזיז כל מיני דברים כדי לצאת לאור הזה, שהוא ראה שם בחוץ, שהשאיר לו איזה פתח, ואני כל הזמן בלילות, זה חוזר אליי, הדבר הזה, כמו איזה טראומה כזאת של, אני ממש אחד לאחד, שנייה רואה את הזחילה שלו. את מדמיינת את זה בראש. אני מדמיינת את זה בראש. את לא יודעת איך זה נראה. אני מדמיינת. ממה שהוא הרכיב לי מהסיפור, ממה שהוא מספר, אני מרכיבה לעצמי פאזל ואני מדמיינת את זה בראש. מה את מדמיינת? לא יודע. אני מדמיינת שאין לו אוויר, שהוא נחנק, שהוא מבין שהוא הולך למות. מה עובר בן אדם בראש שהוא מבין שהולכים לחטוף אותו, או לרצוח אותו, או שהוא מבין שהוא חושב שאין לו רגליים ואין לו ידיים ואין לו גוף, איך עושים את זה? אני אומרת, למה אני לא שם רגע? ככה, לשוך אותך חזק. כמו שעמית משך אותו. כמו שעמית משך אותו. אז איפה אני הייתי? כזה. זה דברים שרוצים לי במוח. וכשאני מדברת עם עוד אמהות של פצועים שחזרו, הן מספרות לי את אותם דברים. אז אני מבינה שאני לא משוגעת היחידה. יש לנו קהילה כבר. זה מדינה שלמה. זה כל אחד, זה מדינה שלמה שחווה את אותו... קודם כל זה מדינה כזאת, כן, אנחנו התחרפנו, אבל... זאת המציאות. אבל אני גם אמרתי לך, אני מאוד יודעת לאסוף את עצמי מאוד מהר. אני יודעת לעבור על זה. אני יודעת שרגע זה בא לי, המחשבות האלה, אני נושמת, ואני עוברת את זה. אני עוברת את זה, ואני עובדת מאוד קשה בדור. אני עובדת מאוד קשה, מה שנקרא בדור אלמוג, מבחינת משרד הביטחון, אגף שיקום, לסדר לו את כל הדברים שהוא צריך, מבירוקרטיה, מפגישות, מלארגן דברים חדשים וחוקים חדשים לפצועים ולמשפחות. אני ממש עובדת בזה. וזה חלק מטיפול שלי בעצמי. כמו מה שאני עושה בגלי צה"ל. זה חלק טיפול שלי בעצמי. זה מביא אותי, קודם כל, זה מהמם שאת לוקחת את זה לכיוון הזה, וזה באמת נכון. אתה חייב להיות שאת לוקחת את זה, ואת אומרת לך, אני מטפלת בעצמי דרך הדבר הזה. נכון. וזה עוזר לך. חד משמעית. כי את נותנת כוחות לאנשים אחרים, אז כשאת נותנת משהו, את מקבלת בחזרה. כשאני יושבת איתך פה עכשיו, זה חלק, ברור לי, שזה חלק מטיפול שלי בעצמי. ובעברת המסר, המידע, כי את נותנת לאנשים קודם כל ככה כן, כוחות. קודם כל כן, אבל אני אומרת לך שכל דבר כזה, אני יודעת לדבר. אני בן אדם של לדבר, אבל לא עם פסיכולוגים. אני לא יודעת לדבר עם פסיכולוגים. אני יודעת לדבר עם אנשים שבאמת רוצים להקשיב ולקחת מזה משהו. בואי נדבר רגע על הילד ששלחת לצבא, ולילד שקיבלת בחזרה. אני זוכרת שאני דיברתי איתך בטלפון לפני הרעיון, ואני אמרתי לך, מורן, איך את מתמודדת עם ילד שחזר מפציעה כזאת קשה, שאיבד את כל החברים שלו, ואת אמרת לי, רות, הדבר היחיד שעוזר לי להתמודד, אף אחד לא לימד אותי להיות אימא. הדבר היחיד שלימד אותי, זה טעויות שאני עוברת עליהן כל פעם מחדש, וממהם אני לומדת. אני יכולה להגדיר לך שהשנתיים האחרונות בחיי, הם סוג של בית ספר. בית ספר של החיים, שאם חייתי 40 ומשהו שנה עד עכשיו כאילו בסטלבט שלי, וחשבתי שעברתי משברים, לא דומה לשום דבר. דור הוא בית ספר מהלך של החיים שלי, של חוסן, לבגרות אישית, לאיך עוברים קשיים, אבל קשיים, את יודעת, יש כל מיני קשיים כאלה שמדברים עליהם, והיום זה נראה לי צ'יפס. אני מסתכלת עליו,
ואני אומרת, לא יכול להיות, לא יכול להיות, לא יכול להיות שהוא ככה משתקם, לא יכול להיות שככה עובד, לא יכול להיות שהראש שלו כל כך חזק. אבל דור מגיל 6 הוא לוחם MMA. יש לו מאמנים מטורפים, אחד מהם הוא המאמן הרוחני של החיים שלו גם מנטלי, כי הכל בראש בסוף, הכל בראש. ודור יודע מה זה שאתה חייב לשמור על קור רוח וחוסן מטורף, כדי לקום ולהמשיך הלאה. הרי מה מקועקע לו על היד של סילבסטר סטלון? זה לא משנה כמה תחטוף, זה משנה איך תקום מזה, כמה אתה יכול לחטוף, לספוג ולקום מזה. זה המנטרה שלו, זה דור. החלום שלנו, אגב, החלום שלו, לפגוש את סילבסטר סטלון, ואנחנו מנסים לארגן את זה, שהם יהיו ביחד באיזה זירת לחימה מטורפת. יאללה. אז כזה, אז דור מגיל 0 לוחם MMA, והוא גדל לתוך הדבר הזה, ואז פתאום הוא נפצע אנושות. וכשהוא נפצע, אני אישית איבדתי את זה. כאן בנקודה הזאת שאנחנו עומדים, כשנכנסו המודיעין, אני איבדתי את זה, ולא היה אותי רגע כאימא של דור, או לנסות בכלל להרים אותו, אני ממש איבדתי את זה. אני כאילו לא מכירה את עצמי אפילו, לא הכרתי את עצמי בסיטואציה. באותו רגע. באותו רגע, וגם לקח לי רגע כמה ימים, עד שקודם כל אמרו לנו שהוא יחיה. רגע, קודם כל. דופקים פה בדלת, מגיעים 2 קצינים. 3. 3 קצינים, את פותחת את הדלת. אחד למטה מחכה לנו באוטו. חוטפים אותי מהבית, אני מגדירה את זה כי חוטפים אותי מהבית ב-22 לינואר 24. באים 2, אני מתפרקת, רצה למרפסת, רוצה למות. באותו רגע שאנשים היו אומרים בטלוויזיה, מספרים כל מיני סיפורים של רציתי באותו רגע להתאבד, רק היום אני מבינה את זה. רק היום אני יכולה להבין את זה. אני רציתי לא להיות נוכחת באירוע הזה. באותו רגע שאת פותחת את הדלת ואת רואה חבר'ה במדים, את ישר מבינה מה קורה? מבינה שהוא מת, זה לא שאני מבינה שהוא נפצע. אני מבינה שבאים להגיד לי שהוא מת, כי למה שמודיעים, אני מכירה את הנהלים בצבא, למה שמודיעים ייכנסו? ברגע שנפצע מישהו, מודיעים לא מגיעים. אבל אם הוא לא יכול לדבר, ואם הוא לא בהכרה, בתור כבר היה מונשם מורדם, אז לא יודעים גם מה יהיה המצב שלו. רוב הצוות הרפואי שפינה אותו, אמר שהוא לא ישרוד את זה, שהוא לא יחזיק מעמד. ולכן את ההודעה של המוות, כביכול הייתי אמורה לקבל רק מהרופאים בסורוקה, כי הוא טס מהשטח לסורוקה. אז המודיעים פה לא יכלו להגיד לי כלום. ואני צרחתי את החיים שלי, שאני יודעת שהוא מת. ורצתי למרפסת. ואז הם תפסו אותי. אמרו לי, הוא לא מת, הוא חי. את לא מאמינה. את לא מאמינה, עד שאת לא רואה אותו, והוא שם, הוא בסורוקה, ואני פה בנס ציונה, פאקינג, כאילו נסיעה של 8,000 שעות מבחינתי, איך אני עושה את הדרך הזאת בכלל, מה זה האוטו הזה צבאי שמחכה לי למטה, לאן לוקחים אותי? בעלי אורז מזוודות פתאום, אני לא מבינה מה הוא עושה, אני מתעצבנת שהוא אורז, אני לא מבינה כלום. אני לא קצינה, אני לא אימא, אני לא שום דבר באותו רגע, כל מה שאני מדברת עליו בחיים שלי וכל מה שאני מאמינה לו, התפרק לי מול העיניים. אני מודה, איבדתי את זה. אני לא יודעת איך להגיד את זה, אני לא יודעת איך לייפות את זה. איך אפשר שלא? כי יש אנשים שיודעים גם במצבים הכי גרועים של החיים שלהם לשמור על קור רוח. אני לא הצלחתי לעשות את זה. לא הצלחתי. אבל הצלחתי מהר מאוד לאסוף את עצמי. כשהגעתי לשם, אין לך ברירה. את רואה גפרור שרוף, את רואה משהו שאת לא מכירה, אבל את רואה מצבים מאוד מאוד קשים. אני לא הבנתי ש21 איש גם נהרגו, אני לא ידעתי. א', היה לזה צו איסור פרסום, וב', אף אחד לא, המודיעים לא אמרו לי שום דבר שקשור לדבר הזה. הם גם לא ידעו, כי עד למחרת 4 בבוקר עוד אספו את כולם. 21 ילדים בני? הם כולם, 20. תראה, מי עושה מילואים? 21. הם רק התחילו, חלקם חדשים, התחילו את המילואים, חלקם יותר מבוגרים,
אבות, ילדים, נשים, הורים, אחים, אבל בסוף זה עם ישראל, זה הילדים שלנו. זה משפחות כל כך טובות, כל אחת, באמת, משפחה כאילו איכותית. את אומרת כזה, יאללה, איזה פספוס, איזה באסה, כאילו כל אחד יכל להיות איזה מנהיג בעולם הזה, כזה. ואז אני חוזרת איתך לסיפור של מה זה השנתיים האלה, מה זה הבית ספר שאני עוברת. לומדת ללכת בין הטיפות, כמו תינוק. לומדת מהרגע שדור מתעורר, שפה חדשה. איך מדברים איתו? תביא לי דוגמה. שהילד שלך כל הזמן צועק מהמיטה שלו, מי המניאק הזה שהשאיר אותי בחיים? כי הוא מרגיש אשמה. כי הוא לא מבין, הוא מבחינתו צוות צריך לחיות ביחד, צוות צריך למות ביחד. הוא לא מבין למה הוא חי. איך זה יכול להיות שכולם מתו והוא חי? הוא עמד איתם, אחד צמוד לשני. איך זה יכול להיות? מי המניאק הזה שהשאיר אותי בחיים? זה דברים חדשים לך, את לא יודעת מה לענות לילד שלך שאומר לך למה אני בחיים. איך תשכנעי אותו? שזה שהוא נשאר בחיים, זה מתנה, ויש לו כאן תפקיד, הוא הבין אחר כך, הוא אמר לעולם, הוא אומר את זה בעולם, הוא אומר את זה בהרצאות שלו. אני מבין שיש לי תפקיד, ותפקיד גדול. אני חושבת שהוא עד היום לא מבין עד כמה התפקיד שלו גדול. שיש עליו את שמירה כפולה. השמירה הכפולה והספוט הזה, שיש עליו 21 חברים שאינם, שהוא צריך את הפה שלהם, נכון. החול שלהם, על לייצג בכל מקום, על לשמור עליהם, לשמור על הכבוד שלהם, להנציח אותם. לומדת גם להיות שק חבטות. אני לא הייתי בחיים שלי שק חבטות. את לומדת להיות שק חבטות, כי את כל התסכולים שלו, איפה הוא יוצא? עלייך. ואני לא הבנתי את זה. והייתי נעלבת בהתחלה. זה משהו שאני מספרת פעם ראשונה. הייתי בוכה, כי חשבתי שהוא הפסיק לאהוב אותי, שהוא חזר כאי חושים, שהוא כבר לא אוהב אותי, והוא לא רוצה אותי. היה לפעמים רגעים שאפילו פשוט לא רצה שאני אהיה שם, אפילו ליד המיטה שלו. היום אני מבינה, גם מהצוות שלו, וגם ממנו, שהוא נורא ניסה להגן עליי. מצד אחד הייתי שק חבטות של כאילו, הכאבים, הניתוחים, התסכול, אני לא יכול ללכת, הוא לא יכול להשתין לבד, לא יכול לעשות כלום לבד. נער בן 22, זה לא נורמלי, שאבא ואמא שלו צריכים ללוות אותו. זה אפילו לא ללוות אותו, כי הוא לא יכול לקום מהמיטה, הוא היה סיעודי 150%. להביא לו את הלהשתין עד אליו. זה לא נורמלי. ודור הוא שור, הוא רגיל להיות אחי מכולם, לוחם, ופתאום הוא סיעודי במיטה, בבית חולים. הוא לא קלט את זה, הוא לא מקבל, אגב, לדעתי את הפציעה שלו עד היום, אבל שם בכלל זה תסכל אותו. ואת כל התסכולים האלה הוא היה מוציא עליי, עלינו. ואני נורא, היה לי קשה עם זה. וזה חלק מהשיעור שלמדתי בחיים שלי. לפני שבוע נסענו לאיזו פגישה אני והוא. הוא יצא מהפגישה נורא נסתר, כי גם איזשהו תחקיר ששאלו אותו כל מיני שאלות, עוד פעם כאילו להחזיר אותו אחורה. אחר כך נסענו באוטו ביחד, ואמרתי לו, איך אתה מרגיש עם זה? כאילו, הצלחת לשתף בהכל, ודיברנו על השיקום שלו, השיקום ראש עכשיו שהוא נמצא בו, אם זה עוזר לו, והוא מצליח להיפתח יותר, כי נפשית, רגשית, דור די קשה לו עם האירוע הזה. אז הוא אמר לי, אני משתף מה שאני משתף. אמרתי לו, ואותי, כאמא שלך. אולי כאילו פעם אחת אני אשמע בדיוק מה קרה שם ברגעים האלה. שאני הכי קשה לי איתם ברגעים שלה, שהוא הציל את עצמו, שהוא זכה לחוצה, של מה קרה לו, מה עובר עליו עכשיו. אז הוא אמר לי משפט,
שמאז לא ישנתי איזה יומיים, הוא אמר לי, אמא, תקשיבי טוב, את לעולם לא תדעי מה עברתי, אני חוסך לך שנות שינה. אז הוא גם מגן עליי בדרך שלו. ואני עושה, ואני ממשיכה לעשות. עשיתי המון טעויות, ואני ממשיכה לעשות המון טעויות. המון, כי אני רוצה מצד אחד להיות בתפקיד האימא, ובתפקיד של המכיל כל הזמן, ובתפקיד שלה גם אם אני רוצה או לא רוצה, אני גם לפעמים מרחמת עליו על מה שהוא עובר. הוא היה יוצא מניתוחים מאוד קשים של השתלות עור, אין ניתוחים יותר קשים מזה, תקשיבי, היום אני יודעת להגיד את זה. הדבר הזה הוא מטורף, זה כל היום מורטים לך עור ומשתילים לך, זה כאבים, זה שריפה של הגוף, וגם ככה הוא כולו שרוף. והוא היה יוצא, הלב שלי, והוא היה מתעצבן מזה שאני מרחמת עליו. ולמדתי, לא להראות לו את החולשה. לשחרר, לא להראות לו את זה. גם אם בפנים הייתי נשרפת, למדתי לידו להתנהג אחרת. בלי שום קשר לזה, דור בשיקום ראש. יש לו פגיעה קוגניטיבית לא פשוטה, הוא ללא זיכרון טווח קצר, שזה גם משהו שאנחנו לומדים אותו, לחיות איתו. כמו מה למשל? הוא לא זוכר שהוא עושה דברים מינימליים לפני שעה נגיד? כן. הוא יכול להתווכח איתי ברמה היומיומית על משהו שבוודאות אמרתי והסברתי וקבענו, והוא לא זוכר את זה. זה לא קיים. ודיברתי איתו רק לפני כמה שעות. אבל זה לא קיים מבחינתו. המוח לא יכול לאבד את זה. מהפגיעה, מהעדף. הנוירונים של הזיכרון והקוגניטציה נדפקו. אז הוא עובד מאוד קשה, ומלמדים אותו המון שיטות ואסטרטגיות של לחיות ללא זיכרון. ואותנו אוספים את המשפחות בשיקום, כדי להסביר לנו איך ללכת ואיך לדבר את השפה החדשה הזאת, של הפצועים, של הפוסט-טראומה, של הפגועי ראש, של כל הדבר הזה. תקשיבי, זה עולם חדש. נכון. זה תעשייה בכלל. פה בארץ זה תעשייה. פה בארץ זה תעשייה. לצערנו, כן. כן. כולם יכולים לצערי ללמוד מאיתנו. מה זה הדבר הזה? אז את לומדת יחד איתו את החיים החדשים האלה. ממש. ויש לו ימים ממש מדהימים. והשבוע זה שבוע חרא. כי זה שבוע שהכל צף, הכל עולה. וגם שם את צריכה להיות. ואת לא תמיד יודעת, אף אחד לא לימד אותי להיות אימא של פצוע שנהרגו לו 21 חברים. אני לא יודעת, אני לא מבינה בזה. אני מבינה בצבא. אני לא מבינה בזה. מה היית אומרת לאימהות שעכשיו ברגע זה שולחות את הבן שלהם לשדה הקרב, לצו ראשון, לצו 8? מה את אומרת לאימהות שיש להם ילדים בני 20, 21, 22, 23, ששולחות, והם לא יודעת איך הם יחזרו באותו יום, באותו זמן. את יודעת שיש לי חברות שלא מבינות אותי. המון אנשים מסביבי לא מבינים אותי על התשובה שאני אענה לך עכשיו. התשובה שלי היא אחת. ברור. אם דור עכשיו אומר לי שהוא נכנס חזרה, כנס חזרה. תיפצע שוב, אני אספוג את הפציעה שלך שוב. אני יודעת, זה אפילו לא יודעת, זה מין, זה אובססיה. אובססיה לאמונה שלי, שאין לי מדינה אחרת, נקודה, סוף פסוק. לא משנה מה תגידו, איך תגידו, תהפכו את זה ככה, תהפכו את זה שם, למה אנחנו צריכים לתת למדינה, מה היא מחזירה לנו, כל השאלות האלה שכולם שואלים את עצמם. זה לא משנה, ממש לא משנה. תראי מה קורה בעולם. את יכולה היום לגור במקום אחר? את יכולה היום לגור באירופה בלי שישימו עלייך איזה אצבע של יהודייה, שעוד שנייה שמים לנו את הטלאי בחזרה על הבגד? לא מרגישה שם בטוח. אפילו שאני נוסעת היום, שאני מרשה לעצמי לנסוע לחופשות בחול, אני אומרת לך את האמת,
יש לי הפרעות. את תמיד במסעדה או במקום, תראי אותי תמיד יושבת, אבל זה גם הפרעות מזה שאני כל כך הרבה שנים במערכת ביטחונית, וגם מאז הפציעה של דור. תראי אותי תמיד יושבת מול דלת, תמיד לפני שאני נכנסת אני בודקת פתחי מילוט. אני תמיד עושה דברים כאלה, כי אני לא בארץ. בארץ אני לא עושה דברים כאלה. אני בחול מאוד מאוד מקפידה לביטחון, כי אני יודעת שאין לי שם ביטחון. אני לא מרגישה בטוחה בשום מקום. אין לנו יכולת בכלל, אין לנו פריבילגיה להגיד אנחנו לא מגייסים את הבנים שלנו. והכי קרבי שיש. הכי קרבי שיש. את יודעת, אני, חלק מהתפקידים שאני ממלאת, זה להגיע לי"א י"ב ולעשות להם הכנה לצה"ל. עידוד גיוס לקרבי, מטעם משרד הביטחון. אחד הדברים שאני הכי גאה בהם בחיים שלי שאני עושה. ואני מראה להם ומספרת להם על דור. ואחרי שאת מראה להם את דור, הם כולם בשוק. וברור להם שהם משנים איזה, להיכנס הרעש הזה בטח, ברור להם שזה... שמשנים עכשיו את הדרך, שאת השיפט שלהם במוח. מה זאת אומרת? כאילו אם הוא, אחרי שהוא נפצע, רוצה. הוא יבוא ויגיד לנו שהוא רוצה לחזור חזרה לעזה, או לכל גזרת לחימה אחרת, מי אנחנו? ומי אנחנו בכלל כעם ישראל שנגיד לא לגיוס? אין דבר כזה. כל אחד שיכול, אני לא מדברת על אלה שלא יכולים. אלה שלא יכולים יעשו שירות משמעותי אחר במקום אחר. אלה שיכולים אך ורק להתגייס בכמה שיותר, והכי קרבי שיכול להיות. אבל אני לא אובייקטיבית. מה יש לך להגיד על אחוז המשתמטים שגדלים משנה לשנה? אגב, זה לא רק כולם מתייחסים לזה בעולם החרדי, זה לא רק בעולם החרדי. יש לנו אחוזי משתמטים שפחות מדברים עליהם, גם בהחלט בצד שלנו, החילוני לגמרי, כאלה שיכולים להתגייס ולשירות משמעותי, ועושים הכל כדי שלא. מעגלים פינות. אז לא משנה, משתמטים מפה, משתמטים משם. עוד פעם, אם אני הייתי ראש ממשלה, אני יודעת שאני כאילו מדברת על איזה עולם אוטופי כזה, כי הכל פוליטי בסוף, והכל צריך להיות בקולות, בקלפי ובקואליציות, אבל אין חוק, ואין חוק שמתחלק לשתיים, חוק כזה להם וחוק גיוס לנו, אין דבר כזה. חוק הוא אחד. עכשיו אני מאלה, אני גם יושבת המון ברעיונות בערוצים בטלוויזיה, אני אומרת את זה תמיד, אני גם אומרת את זה לראש אכ"א, לרמטכ"ל ולמי שרוצה לשמוע. החרדים יכולים לעשות המון דברים, לאו דווקא להתגייס לקרבי, למרות שיש לנו עכשיו המון פלטפורמות מצוינות שהם יוכלו להיות אחלה חיילים קרבים וחלקם כאלה. א', בצבא יש פלטפורמה נהדרת לזה כיום, מה שלא היה אז. ב', גם אם אתם ממש לא מסוגלים להתגייס לקרבי, חסר לנו בעיות במדינה, לכו תעבדו בבניין. אין אנשים בבניין, רות. אין. עד היום הכניסו עזתים ופלסטינאים וכל החמודים שאנחנו לא רוצים אותם יותר. עכשיו התחילו עם הסינים ועם ההודים, אבל הם יקרים. אבל גם, כמה יש לך? את לא יכולה להביא כמה שאת רוצה. לכו תעבדו בבניין, לכו תעבדו בחקלאות, לכו תבנו מחדש את הצפון, את קריית שמונה ואת העוטף. לכו תעבדו בבתי חולים, בסיעוד. לכו תעבדו בכל דבר שיתרום אמיתי למדינה, לא לשבת וללמוד תורה. לכו תעבדו, או קרבי, או לעבוד במשהו ממש כזה ציוני חשוב ושבונה את המדינה לחוסן וחוזק. זה מה שאני אומרת. חוץ מזה בעיניי אין שום חוק גיוס אחר מהבן שלך ומהבן שלי. לא מקובל עליי. הגאווה למדינת ישראל, הרעיון הזה מביא לי פרופורציות לחיים, ואני רוצה שתתני כמה טיפים קטנים לאימהות שעכשיו שולחות את הילדים שלהם. למרות כל הכעס על הצבא ועל הכישלון ב7 לאוקטובר, והצבא אכן כשל ב7 לאוקטובר, אי אפשר לייפות את זה.
ולמרות הכל, אני לאורך כל המלחמה, ועד היום, פוגשת את המפקדים בשטח, את המפקדים הצעירים והמפקדים הפחות צעירים. ואני יכולה להגיד לאמהות שיש להם על מי לסמוך. זה מה שאני יכולה, זה הכדור הרגעה שאני יכולה לתת. בגיל 18 הולכים למסלול חיר, כמו דור והחברים שלו. הם חייבים תמיכה מטורפת מהבית. בלי גב מהבית, מאמא, אבא, חברים, חברה, בני זוג, אי אפשר לצלוח את זה. כל המשפחה ביחד נכנסת למסלול, צריך להבין את זה. זה לא כמו פעם, שלא היו טלפונים ולא ידעו שום דבר, ואבא שלי היה זרוק בסיני או בלבנון, וההורים שלו לא ידעו בכלל מה קורה איתו. היום כולם יודעים הכל, יש רשתות, לטוב ולרע. לטוב ולרע. אמהות יקרות, תהיו שם לתמיכה ולתמיכה בלבד. העצם החרדה, הילדים שלנו לא מטומטמים, הם מריחים את זה, הם מבינים את זה, וזה עושה להם את המסלול ואת השירות הרבה יותר קשה. ולהיכנס להילחם בעזה, כשאתה יודע שיש לך אימא מאוד מאוד חרדה בבית, קשה. קשה עד כמעט בלתי אפשרי. אז תעבדו על עצמכם, זה לא הסיפור שלכם, זה הסיפור של הילדים שלכם. תהיו שם בשבילם. מורן, את ריגשת אותי, את הבאת לי פרופורציה אחרת לחיים. אני חושבת שהסיפור זה פרופורציות. זה פרופורציות, בעיקר. כמו שאמרתי לך בהתחלה, היום אני יודעת להגיד שאני מאושרת. אני מאושרת שדור שלי ניצל. הלב שלי כל יום מחדש מתפוצץ למשפחות האלה שהפכו להיות רובנו משפחה אחת גדולה. אנחנו משפחה אחת כבר. אבל דור שלי ניצל, ודור יש לו תפקיד פה בחיים שלו, אם הוא רוצה או לא רוצה. אנחנו נעזור לו בתפקיד הזה. בהחלט ניצל פעמיים, ואנחנו פה בשביל להפיץ את התפקיד שלו. הוא יצליח. ברור שהוא יצליח. עם אמא כזאת, איך הוא יצליח? אוהבת אותך, תודה. ותודה עלייך. תודה רבה. שבאת תודה רבה. לשמוע, להקשיב. והלוואי שזה גם יעזור להורים אחרים, גם לדעת לעבור פציעה, כי צריך. לדעת לעבור משברים, לא משנה איזה, גירושים, כלכלי, לא משנה איזה, לדעת לעבור משבר. כי אין לנו ברירה. וציונות, לא מילה גסה. נכון, ממש לא מילה גסה.